אנחנו ניגשים ללימוד של פרק ב' באיכה. בסוף הלימוד, בשבוע שעבר של פרק א', הייתה לי מחשבה לדלג לפרק ה', שיש דמיון רב בין פרק ה' לב', אבל החלטתי להמשיך כסדרם של פרקים. כשנגיע לשיעור האחרון תבינו למה בכל זאת פרק ה' קשור לא'. אבל אני כן אציין שיצאתי מהשיעור בתחושה קצת כבדה. הפרק כבד, קשה, זו קינה, קינה לא פשוטה, ולקראת השיעור של היום אני מרגיש עוד יותר את בעיית הכבדות הזו של איכה, שיש בה באמת תיאורים קשים מאוד, והתייחסות מאוד מאוד נוקבת וקשה גם למציאות וגם ליחסי אדם ואלוקים, ליחסי עם ישראל והקדוש ברוך הוא. אז אני כבר מודיע מראש, זה שיעור קשה, זו תוכחה קשה גם לנו, זה גם קשה מבחינת באמת יחסי אדם ואלוקים, מה מתרחש שם, עד כמה קשה יכול להיות, וזה באמת אולי הפרק הקשה ביותר, פרק ב' בכל מגילת איכה. אז ניגש אל הפרק שלנו. רגע, אני רק צריך אישור יעקב בבקשה לשתף מסך. אז הנה מצוין. אז טוב, אנחנו ניגשים לאיכה, כמו שהזכרתי בעבר, כמו שניגשים לשירה תנכית אחרת, לתהילים שלמדנו לפני חצי שנה ויותר, קוראים, מנסים להרגיש גם את המילים, מילים מנחות או משפחת מילים, קבוצת מילים משותפת שחוזרת על עצמה, גם ניסיון לשים לב למבנה וגם לאווירה. בנוגע למבנה, כבר הצעתי פה מבנה ולא נתייחס יותר מדי לעוד אופציות שבהחלט קיימות בהבנת המבנה של פרק ב', אלא נעבוד לפי הצעה פה שאני רוצה להציע של מבנה הפרק, לא יהיה זמן לדון יותר מדי, אלא אני אניח את זה כהנחה שזה מבנה הפרק, למרות שיש גם אופציות אחרות. אבל אני בהחלט אשמח לשמוע גם על מילים שחוזרות על עצמן, וממילה גם על האווירה של הפרק. אז אקרא את הבית הראשון של הפרק, המחצית הראשונה, 12 פסוקים ראשונים של פרק ב', ובעקבות הקריאה אשמח לשמוע מכם גם מילים וגם אווירה. איכה יעיב באפו אדוני את בת ציון, השליך משמיים ארץ תפארת ישראל, ולא זכר אדום רגליו ביום אפו. בילה אדוני ולא חמל את כל נאות יעקב, הרס בעברתו מבצרי בת יהודה, הגיע לארץ, חילל ממלכה ושריה. גדה בחור יאף כל קרן ישראל, השיב החור ימינו מפני אויב, ויבער ביעקב כאש להבה, אכלה סביב. דרך קשתו כאויב, ניצב ימינו כצר, וירו כל מחמדי עין. בועל בציון שפך כאש חמתו. היה אדוני כאויב, בילה ישראל, בילה כל אמנותיה, שיחת מבצריו. וירד בבת יהודה תענייה וענייה. ויחמוס כגן סוכו, שיחת מועדו, שיקח אדוני בציון מועד ושבת, וינעץ בזעם אפו מלך וכהן. זנח אדוני מזבחו, ניער מקדשו, הסגיר ביד אויב חומות האומנותיה, כל נתנו בבית אדוני כיום מועד. חשב אדוני להשחית חומת בציון, נת הקו, לא השיב ידו מבליה, ויעבל חל וחומה יחדיו אומללו. תבעו בארץ שעריה, איבד ושיבר בריחיה, מלכה ושריה וגויים אין תורה, גם נביאה לו מצאו חזון מאדוני. ישבו לארץ, ידמו זקני וציון, העלו אפר על ראשם, חגרו סכין, הורידו לארץ ראשן בתולות ירושלים. קלו ודמעות עיניי, חומרמרו מאי, נשפך לארץ כבדי על שבר בת עמי, בעטף עולל ויונק ברחובות קריה. לאמותם יומרו, היה דגן ויין, והתעטפם כחלל ברחובות עיר, והשתפך נפשם
הלכי כימותם. אז אשמח לשמוע מה יש להציע בנוגע למילים מנחות, לאווירה של המזמור, של הפרק. בבקשה. בת ציון, בת עמי. אז ירושלים מכונה בכמה כינויים כאן, ודוד אתה אומר, בת ציון ובת עמי בהחלט מופיעים הרבה, בעיקר בת ציון, גם בת עמי, גם ירושלים, בת יהודה מופיעה, בתולות ירושלים, אז כינויים רבים מירושלים וכולם בלשון נקבה. ירושלים היא כאישה, כמו שהיה גם בפרק א'. גם בילה, המילה בילה ישראל, בילה אמנותיה, שיחת אמנותיה, אז מילים. כן. יש גם מילים שזה, אנחנו חושבים שזה כאילו עברית של היום, למשל תעניה וענייה, וזה מאוד יפה שזה לקוח מפה, אני לא ידעתי את זה. ויש הרבה מאוד מילים שהם ממש נכס צאן ברזל שרואים כאן. עכשיו אני חושבת שבכלל הבית השני זה כאילו הוא מוסר לנו דוח על מה שקורה. החלק הראשון זה שירה והחלק השני זה הוא מספר לנו מה קורה שם. כאילו שזה... את מחלקת פה את שתי העמודות שכאן בפנינו, כן, שחלק כן. ראשון חלק שני. עד ו' ועד י' ב', כן. כן. כאן הוא נותן כאילו את הסיבות למה שקרה בחלק השני. כן. אז בואו רגע נתחיל עם המילים. דיברת על בילה, בילה ישראל, בילה כל אמנותיה, שמופיע פה הבילה פעמיים. ציינת עוד מילה, עוד איזשהו פועל של הרס, לא זוכר מה הוא היה. אז בהחלט, פעלים האלה ועוד פעלים, נעמוד מאוד באמת על כל מקום הפעלים פה, הוא משמעותי. יש פה גם, את אומרת, תכסי צאן ברזל שהעברית שהתגלגלו לימינו, הלוואי שהיו מדברים בשפה גבוהה כזו, כל עם ישראל, תעניה ועניה. ו... יש פה גם הרבה אש. ואיפה הרגש נמצא פה? מהו הרגש של השיר הזה, של הקינה הזו? זה עצב, זה הכל עצב אחד גדול, מפני שזה מתים ושריפה וערס. ערס של החומה, ערס של הבית, ערס של הארמונות, כולם סובלים, גם הכהנים, גם המנהיגים. גם ילדים. כן, כן. אז את אומרת, ההרס הוא טוטלי. הכל נהרס, המקדש, הארמונות, החומות, גם כל הציבור מוזכר פה. יש ממלכה ושריה, יש זקנים, יש עולל ויונק, ממש מלכה ושריה, יש כאן את הציבור בכללותו שסובל כאן מההרס הנורא הזה, וזה מוביל לעצב הגדול, וגם מצאת חלוקה לשני חלקים אולי של שתי עמודות כאן, שאני אעשה אותם יותר כחלוקה טכנית, כי זה מה שהצלחתי להכניס בשקופית, אבל את אומרת, רגע, אולי כן יש כאן משהו משמעותי בחלוקה הזו. אז ניכנס לחלוקה ולהסבר הזה עוד מעט יותר. כל מרבית הפעלים פה בלשון עבר. כן, הפעלים פה בלשון עבר, מה לא בלשון עבר? הראשון ו... נשים לב, הפעלים שהכי קל לשים לב אליהם, הם הפעלים שפותחים את הפסוקים. כי כל הפסוקים, חוץ מאיכה, וגם הפסוק י' ב' פותחים בפעלים. אז זה בילה, גדה, דרה, חיה, ויחמוס, זנח, חשב להשחית, טבעו, ואז ישבו לארץ, ידמו, וקלו בדמעות עיניי. גם אלה פעלים, אבל ישבו פתאום, זה לא עבר בצורה הרגילה שלו, אבל אם נשים לב שעוד הרבה פעלים אחרים. ובעצם הפעלים זה אולי הדבר הכי בולט לעין כאן, בבית א', פעלים של הרס, כמות עצומה של פעלי הרס. אם נעבור ממש פסוק פסוק, בפסוק א' ישליך משמיים ארץ. לא זכר, זה אולי לא הרס מיידי, אבל זה גרם, קורם להמשך הרס. בילה, לא חמל, הרס, הגיע לארץ, גדה, השיב אחור, ויבער, אכלה סביב. דרך קשתו ויהרוג, שפך כאש חמתו, היה כאויב, בילה, וירב, ויחמוס, שיחת, שיקח, וינעץ, זנח, ניער, הסגיר,
חשב להשחית, נתקה ויעבל, אומללו, תבעו שעריה, איבד, שיבר, לא מצאו חזון, שם שזה לא ממש פועל של הרס, אבל זה גם של חוסר. הייתי אומר, עד פסוק ת', יש לנו רצף ארוך מאוד של פעלי הרס. פסוק י' כבר לא עוסק בהרס עצמו. הוא עוסק בתגובה להרס. ישבו לארץ ידמו, העלו אפר על ראשם, חגור סכין, הורידו לארץ ראשן, זו תגובה להרס, גם ביהודה א' ב' יש תגובה להרס. קלו בדמות עיניי, חומר מרו מאי, נשפך לארץ כבידי על שבר בת עמי, אלה תורים של העצב הנורא. ופסוק י' ב' ממשיך לנמק את העצב הנורא של פסוק י' א'. למה העצב נורא כל כך? ניכנס כרגע להסבר קצת יותר מפורט של 12 הפסוקים הראשונים, ולאחר מכן נמשיך אל ההמשך, אל ההסתכלות הרחבה יותר על המזמור. אז המזמור פותח באיכה, כמו שאר הפרקים, חוץ מהפרק האחרון שלא פותח באיכה, אז פותח באיכה, כלומר, איך קרה כדבר הזה, זעקת שבר של איך, לא איזה איך בחיפוש של תשובה, אלא יותר כשאלה רטורית, איכה יעיב באפו, השם את בת ציון, כלומר, איך השם העיב, שם אב כבד, ענן כבד, בכעסו על בת ציון, השליך משמיים ארץ תפארת ישראל, תפארת ישראל שזה אולי המקדש, אולי ירושלים, אולי עם ישראל, את זה השם השליך לארץ, אציין שיש בתנך פסוקים שתפארת מופיע בהקשר של העם, של העיר ושל המקדש, כך שפה זה יכול להיות בהחלט בכל המשמעויות גם יחד. אבל המשך הפסוק בבואו המקדש, ולא זכר אדום הגלב ביום הפו, מופיע בכמה מקומות אדום הגלב כביטוי למקדש, אז השם לא זכר את המקדש, שהוא לא סתם מקדש, אלא זה אדום רגליו של השם, זה המקום שבו השם מופיע בעולם, מעין רגליו של השם דורכות שם, השם שמיים כסאי והארץ אדום רגלי, אומר ישעיהו. פסוקים אחרים ממקדים את אדום רגלי במקדש עצמו, וזה אדום רגליו של השם, והוא לא זכר אותו ביום הפור. בילה השם ולא חמל את כל, את כל נאות יעקב, אז יש כאן גם פועל של הרס, של בילה, אבל גם הרגש, או חוסר הרגש, לא חמל את נאות יעקב. שוב, מה זה נאות יעקב? בדומה לתפארת ישראל, יכול להיות שנתייחס לעם, או לארץ, או למקדש, או לעיר, אבל לא חמל את נאות יעקב. הרס בעברתו מבצרי בת יהודה, מעבר לעיר ירושלים, מבצרי יהודה בכל רחבי הארץ נהרסו, הגיע לארץ, הגיע לארץ בעצם זרק על הארץ, חילל ממלכה ושריה. אז אנחנו עוברים כאן מכינויים רחבים, תפארת ישראל, נאות יעקב, לדברים יותר ברורים, מבצרי בת יהודה, ממלכה ושריה, גם הממלכה עצמה, גם המנהיגים שבה. גדב, כן? גדב בחורי אף כל קרן ישראל. קרן ישראל שהוא ביטוי רחב יותר, מהו קרנה של ישראל, האם הקרן זה המקדש או ירושלים או העם, אבל כך או כך או כך השם גודע את הקרן, את ההצלחה, את הכבוד של ישראל. השיב אחור ימינו מפני אויב. האויב תוקף, היינו מצפים שאולי ימינך השם נדרי בכוח, ימינך השם תרץ אויב, אבל השם משיב אחור את ימינו מפני האויב. השם דווקא נמנע מלהתמודד אל מול האויב. אבל לא רק שהוא נמנע מלהתמודד, משיב אחור את ימינו, השם בעצמו פועל כנגדנו. ויבער ביעקב כאש להבה אכלה סביב. השם מבעיר את האש, הוא בעצמו מבעיר אותה. פסוק ד' חריף עוד יותר, דרך קשתו כאויב, ניצב ימינו כצר. יש כאן אמירה שקשה להכיל אותה, קשה לקבל אותה. המקונן, ירמיהו, על פי חז"ל, בא ואומר שהשם הוא כאויב. השם פוגע בנו כמו צר, ניצב ימינו כצר, כלומר, לא רק שהוא משיב אחור את ימינו ולא פוגע באויב ולא מגן עלינו,
הוא בעצמו ניצב ימינו כצר שפוגע בנו, ויערוק כל מחמדי עין, ואול בציון שפך כאש חמתו. היה השם כאויב פעם שנייה כתוב כאן, בילה ישראל, בילה כל אומנותיה, שיחת מבצריו, וירב בבת יהודה השם רב כנגדנו, תענייה וענייה, לשונות קשים של אבלות, של עצב. עכשיו, האמירות שיש כאן בפסוקים ג' ד' ה', אפילו מתחיל בפסוק ב', שהשם הוא זה שפוגע בנו, לא סתם פוגע בנו, הוא האויב שלנו, או כאויב, מופיע פעמיים כאן, אלה אמירות מאוד מאוד קשות. והפסוקים הבאים ממשיכים לתאר כיצד הקדוש ברוך הוא זה שפוגע בעם ישראל. ויחמוס כגן סוכו, את הסוכה שלו, השם חומס, כמו גן, שיחת מועדו, מועדו כאן, יכול להיות שזה במובן של המקום התוועדות שלו, את המקדש, את זה השם משחת. שיקח השם בציון מועד ושבת, וינעץ בזעם אפו מלך וכהן. יש כאן התייחסות מאוד קשה לפגיעה של השם במקדש שלו, סוכו ומועדו, כמו שהיה את הדום רגליו מקודם. כלומר, הכינויים מבצרי בת יהודה או נאות ישראל או תפארת ישראל או קרן ישראל, מתארים את השם כפוגע במה שהוא. אבל הכינויים, אדום רגליו, סוכו, מועדו, הוא פוגע בדברים שלו עצמו. עכשיו, ירמיהו כנביא כבר דיבר על כך שעם ישראל חושב שיש חסינות למקדש מפני הרס, בגלל שזה מקדשו של השם. בפרק ז' הוא דיבר, הזכיר ביטוי מאוד מוכר, היכל השם, היכל השם, היכל השם המה. שהעם בא ואומר, זה היכל של השם, ברור שזה לא ייפגע. העם אומר לירמיהו, ירמיהו, אתה אומר דברים בלתי הגיוניים בעליל. האם ייתכן שהשם יפגע בהיכל שלו עצמו? ברור שהוא לא יעשה את זה. וכאן, אחרי החורבן, וכנראה בסמוך מאוד לחורבן, ירמיהו מדבר בצורה מאוד מאוד ברורה, על כך שהשם מורס את המקדש שלו. ובזה אולי הוא מנסה להתכתב ולהזכיר לה מה אמרתי לכם אז, ומה סירבתם לקבל, אבל תראו מה קרה. וינעץ בזעם אפו מלך וכהן. מלך וכהן קצת חריג כאן. הייתה התייחסות לממלכה ושריה, אבל רוב ההתייחסות כאן היא למקדש ולירושלים. וייתכן שהמלך וכהן כאן מוזכרים כחלק מהמקדש, במובן הזה שהכהן בבירור אמור לקשר בינינו לקדוש ברוך. וגם המלך אמור להיות כדוד וכשלמה, מלך שמקבל את מלכות השם. והשם זועם על המלך והכהן שלא ממלאים את תפקידם נאמנה. והוא ממשיך בהכרח בפסוק ז', זנח השם מזבחו, ניער מקדשו, הסגיר ביד אוהב חומות אומנותיה. כל נתנו בבית השם כיום מועד. האויב נותן את קולו בבית השם כיום מועד. ביום מועד, ביום חג, יש קולות חזקים מאוד במקדש. קולות של תפילה ושל שירת הלוויים, וקולות של אנשים רבים שעולים לרגל. ואותם קולות רמים של יום מועד, האויב נותן את קולו בבית השם כיום מועד. אבל זה קול אחר לחלוטין. זה קול של הרס, של השחתה. חשב השם להשחית חומת בציון, נטע קו, לנטות קו, זה בעצם חלק מתהליך הבנייה ברוב המקומות בתנך. לנטות קו זה בעצם לקחת פלס, פלס של פעם, למדוד את, את העובדה, את זה שבונים בצורה ישרה את חומות העיר, הפלס של פעם הוא בעצם קו, חוט, שבקצהו קושרים את חתיכת עץ או אבן לרוב, משהו קצת כבד, שמחזיקים אותו והחוט מתיישר בגלל כוח המשיכה, אבל פה הנטע קו, זה נטע קו להשמיד. גם ההשמדה נעשית בשיטתיות, דבר אחרי דבר מושמד פה. ויעבל חיל וחומה,
יחדיו אומללו. החל זו חומה נמוכה, שלפעמים בונים אותה כהגנה ראשונית עוד לפני החומה הגבוהה, ושניהם יחדיו אומללו. תבעו בארץ שעריה, איבד ושיבר בריחיה. מלכה ושריה בגויים אין תורה. גם נביאה לא מצאו חזון מהשם. ופה מדובר על זה כך שהנתק, הריחוק מהקדוש ברוך הוא לא רק השמדת המקדש וירושלים, אלא גם הנביאים לא מצאו חזון יותר. אין קשר לקדוש ברוך הוא. ישבו לארץ, ידמו זקני וציון, העלו אפר על ראשם, חגרו סכים, הורידו לארץ ראשן בתולות ירושלים. פסוק י' מתאר את האבלות, את הבכי של אנשי ירושלים. גם הזקנים וגם הנשים בתולות ירושלים. הם כולם יושבים ובוכים. והפעולה כאן, האמת היא, ככל הנראה לא פעולה אפילו של בכי, אלא של דממה. ישבו לארץ, ידמו לשון דממה, שתיקה מוחלטת. אנחנו מוצאים שבאבלות לפעמים, השלב הראשון של האבלות הוא לא הדיבור, אלא שלב ראשון של שתיקה. וזה מה שמתרחש כאן. יש כאן שלב של שתיקה. העלו אפר על ראשם, חגרו סכים, הורידו לארץ ראשם בתולות ירושלים. הירידה לארץ, הנמכת הקומה, מאוד מאוד בולטת כאן בפסוק י', גם הישיבה על הארץ, גם לשימת האפר על הארץ, הורידו לארץ ראשן, האדם מתכווץ, מתקטן, מרגיש כלום, מרגיש שאפילו הוא איכשהו מתאחד עם הארץ, עם המוות, עם ההיעדר, מאפר עתה ולאפר תשוב, האדם פשוט מרגיש אין טעם בכלום, אין יכולת להרים ראש, אין תפארת, אין נאות, אין עוצמה, ובתוך כל זה הוא פשוט מקטין את עצמו לארץ. בפסוק י' א', כן, בבקשה. אם רואים את הקטע הזה בתור תודה היסטורית, עבורנו נאמר, אין כאן מילה וחצי מילה, אפילו לא ברמז, לא על בבל, לא על נבוכדנצר, שום דבר, זה הכל משהו פנימי בינינו והקדוש ברוך הוא, זהו זה. כן, כן. וזה זה עוצמה הנוראית של הפרק בעיניי. כלומר שאתה מאיר עכשיו, איפה האויב בכלל? מוזכר פה ושם קצת מס האויב, הסגיר ביד אויב חומות האומנותיה, אבל השם הסגיר ביד האויב את חומות האומנותיה. זה לא שהאויב הוא ההורס, השם מסגיר ביד האויב את החומות. אז יש קול נתנו בבית השם, האויב נתן את קולו בבית השם, אבל הקול שנתן בבית השם זה לא הסיפור הגדול, זה רק ביטוי נוסף עד כמה המצב נוראי. רוב הפעלים פה הם פעלים של הרס מצד הקדוש ברוך הוא. בפועל מי שהרס זה האויב, זה נבוכדנצר, יש עוד שמות שמוזכרים שם בשני הפרקים האחרונים של ספר מלכים ובירמיהו, אבל הדגש פה הוא על הקדוש ברוך הוא. זו הסתכלות לא היסטורית על המציאות, אלא היסטוריוסופית. מה ההסתכלות הערכית והמוסרית על ההיסטוריה? ומבחינת היסטורית ברור שזה האויב, אבל מבחינה רוחנית זה הקדוש ברוך הוא. זה הדגש כאן בקינה הנוראית הזו, וזה כאב נורא. ירמיהו הנביא מדבר אל הקדוש ברוך הוא, בהאשמה חדה, ברורה, בלי שום היסוס, בלי שום ספק, אתה הקדוש ברוך הוא הרסת פה את הכל. ואז הוא מגיע לבכי האישי שלו, בפסוקים י' א' י' ב', המקונן מתחיל לבכות. אם עד פסוק ט' הוא תיאר את ההרס, ובפסוק י' הוא תיאר את האבלות של בת ציון, של זקני בת ציון, י' א' י' ב', הוא מתאר את הבכי שלו. כלוב הדמעות עיניי, חומרמרו מאי, נשפח לארץ כבדי. עיניי, מאי, כבדי, פה כל חלקי גופי, בוכים פה, המאיים הכבד הם ביטויים של רגש בתנך. אנחנו לרוב לא מייחסים בימינו את הרגש לכבד או למאיים, אלא ללב, אבל בתנך הלב הוא מקום המחשבה והחוכמה, וגם מקום הרגש. אבל המאיים, הכבד, הם בבירור מקום הרגש בתנך. וכל זה קורה על שבר בתנך.
ופה פתאום עוברים למשהו שלא הוזכר עד עכשיו. עד עכשיו היה תיאור של הרס. עכשיו יש תיאור של רעב. אפשר לשאול שאלה? כן, בבקשה. מה שאני רואה, יש, אין הרבה דגש דווקא על בית המקדש, יש פסוק פה ושם, אבל רוב הדברים זה על העיר ירושלים, על הרעב וכן הלאה. אני הייתי חושב שהמרכז פה זה חורבן הבית. כן, אז ככה, הרעב מופיע רק בי"א י"ב וגם בהמשך הפרק עוד פעמיים, נראה את זה. אז הרעב פתאום מופיע בסוף בית א' בצורה מפתיעה, ונדבר על זה בעוד רגע. אבל לדבר רוב הפרק... אפילו בפרק א', איך ישבה העיר, כל הדגש על החורבן של העיר ירושלים ועל האנשים ואחרים, דגש על בית המקדש צדדי או משהו. יפה, אז בפרק א', בית המקדש היה צדדי לחלוטין. ממש צדדי לחלוטין. בפרק ב' זו שאלה של פרשנות. כלומר, יש פסוקים שבברו בית המקדש, פסוקים ו' וז' לדוגמה. פסוקים ו' וז', ויחמוס כגן סוכו שיחת מועדו, זה מקום ההתוועדות שלו, מועד ושבת קשורים למקדש, כהן קשור למקדש, פסוק ז', מזבחו, מקדשו, זה נדבר על בית המקדש, בית השם, שמופיע גם בפסוק ז'. ויש הרבה דברים שבברו לא המקדש. חל וחומה, זו חומת העיר, שעריה, בריחיה, הופיע ארמנותיה, מבצריו, מבצרי בת יהודה. ואז יש דברים שלא ברור מה הם. ביטויים כמו תפארת ישראל, נאות יעקב, קרן ישראל, ציינתי אלה ביטויים שמתייחסים לעם, לארץ, לעיר, למקדש, לא ברור. אבל בכל מקרה, אני חושב שאתה צודק לחלוטין, אלי, שהמקדש הוא לא הדבר המרכזי פה, זו העיר. העיר היא הדבר המרכזי, ועל המקדש יש גם מקום כאן, מקום חשוב או מקום חשוב מאוד, אבל זה לא העיקר. גם אוהל בציון, אוהל בציון זה ככל הנראה המקדש, ככל הנראה. גם ארמנותיה דרך אגב, יש מבררים את ארמנות העיר, או אולי ארמנותיה הכוונה היא למקדש, ייתכן, אבל מבצרה ומבצרי בת יהודה והחומות ברור שהכוונה היא לעיר כולה. וזו באמת שאלה, למה המקדש לא מרכזי כאן? בפרק א' לחלוטין לא, ובפרק ב' יש לו מקום, אבל זה לא העיקר. נתייחס לזה מיד. רק אני רוצה להשלים פה את עניין הרעב. לאורך הבית כולו, לא הייתה התייחסות לרעב, לסבל האנושי. הייתה התייחסות בעיקר להרס. כאן, בפסוק י' א', במשפט האחרון שלו, בפסוק י' ב', הרעב פתאום הוא המרכז. כשהמשורר, המקונן, מתאר את הדמעות שלו, הוא אומר על מה הוא בוכה, הוא לא בוכה על המקדש, הוא קונן על המקדש מקודם, ככינה של תיאור בגוף שלישי, כיצד השם פוגע בעיר ובמקדש ובשרים ובמלך ובכהנים. זה התיאור מבחוץ. אבל התיאור הפנימי שלו, מה עובר עליי, מה מניע את הדמעות שלי, זה לא הרס העיר ולא הרס המקדש, אלא הרעב. וכך הוא מתאר בסוף פסוק י"א, על שבר בתמי, על זה הוא בוכה, בעטף עולל ויונק ברחובות קריה. בעטף, כלומר, זו התעלפות. יש כאן איזה אובדן כוח של העולל והיונק ברחובות הקריה. לאמותם יאמרו, היה דגן ויין, איפה יש אוכל? שלמה הילדים רוצים יין? מה הם מחפשים ביין? אבל צריך להבין, פעם השתייה הייתה מים או חלב, ולא היה קולה או מיצים מותקים או משהו שכזה, היו ממתיקים את המים במעט יין, לא יין לשתייה לתינוקות שהשתקעו, אבל קצת מתיקות. והילד זועק, איפה יש דגן ויין? אין מה לאכול. מתעטפם כחלל ברחובות עיר. אם בסוף י' א' מדבר על בעטף, עולל ויונק ברחובות קריה, אז שתי שורות לאחר מכן, באמצע י' ב', זה לא סתם בעטף, אלא בהתעטפם כחלל ברחובות עיר. הם מתעטפים כחלל כבר, הם כבר גוססים אל מותם, בהשתפך נפשם אל חיק אמותם. בתחילת י' ב' הם פונים לאמא,
בשאלה היה דגן ויין, ובסוף י' ב' הם כבר משתפחים אל נפשם בחק עם אותם, נראה שפשוט גוססים ומתים בחק עם אותם. הפסוק הזה מזכיר לי מאוד מאוד תמונות נוראיות מהשואה. ממש תחושה נוראית שזה מוחשי, זה ממשי, לראות את תמונות השואה, אמהות ילדים בגטו ורשה ומקומות אחרים, וזה התיאור שיש כאן. ואם הבית הזה פתח באיכה יעיל באפו השם את בציון, כיצד השם שם אב מכסה בענן את בציון, זה חותם בעוד שאלה רטורית, לא של המקונן אלא של התינוקות, היה דגן ויין. וזה אנחנו חותמים את בית א' בזעקת כאב שכזו. המעבר הזה... סליחה? כן. בפסוק א' כתוב, ולא זכר אדום רגליו, והנה כאן הם לא זכרו את הדגן ואת היין. כן. פשוט נעביר צמרמור את התיאור הזה. כן, כן, ממש, ממש כך. ואני חושב שגם המעבר מהלאומי לאישי, הוא המעבר המאוד מאוד נוקב כאן, ואני חושב שבמידה מסוימת זה מעבר מאוד ספונטני. כלומר, עד פסוק י' יש תיאור מאוד נוקב של המציאות. בי"א י"ב יש זעקה אישית של המקונן. והמקונן עובר כאן מהסתכלות מבחוץ על מה שמתרחש, לתחושות האישיות הקשות מאוד שלו. והתחושות האישיות שלו הן לא על הדברים הגדולים, לא על המקדש, לא תפארת ישראל, לא מזבחו ולא בית השם, אלא על האישי, על אובדן החיים של התינוקות, על הסבל של התינוקות. הבית הזה שראינו עכשיו מוביל אותנו לרגע להסתכלות רחבה יותר על הקינה כולה. בעצם אנחנו ראינו עכשיו פסוקים א' עד י"ב. המקונן אבל ממשיך לקונן גם בפסוקים י"ג עד י"ט, עוד לא סיימנו את הקינה שלו. בשלושת הפסוקים האחרונים יש קינה של ירושלים עצמה, שירושלים היא הדוברת. אבל עד פסוק י"ט זו המקונן. מה היה לנו באלף עד ת' וביוד יוד ב'? את זה הייתי מחלק פה בעצם לבתים כרגע. המקונן אמר את אלף עד יוד ב' כבית א', זה אני מכנה בית א'. יש פה שני חלקים. החלק הראשון הוא הקינה על ירושלים, התיאור של ההרס שהשם הורס את ירושלים והמקדש, ואז בפסוקים י' עד י' ב' יש בכי ואבלות. בהתחלה הבכי של האנשים בירושלים, שצור ממשיך לתאר מבחוץ, מתאר את זה בגוף שלישי, כיצד הם בוכים, ובשני הפסוקים האחרונים, י' א' י' ב' זה הבכי ואבלות האישיים שלו, של המקונן, ששם הוא מדבר בגוף ראשון על החוויה הקשה מאוד שלו. בית ב' בנוי בצורה דומה. תחילתו, בקינה, רק שכאן זו לא קינה על ירושלים, אלא זו קינה אל ירושלים, הוא פונה ישירות אליה. ובפסוקים י"ח י"ט נראה ששוב יש בכי ואבלות, ושם זו שוב קריאה אל ירושלים, לבכות ולהתאבל, שזה מה שמבדיל בין בית ב' לבית א'. בבית א' הוא מדבר על העיר, בבית ב' הוא פונה אליה, אולי משהו אישי יותר. בית ג' זה כבר לא קינה של המקונן, אלא קינה של ירושלים. אז נעבור לבית ב'. אבל לפני כן רק תזכור את קלה. למדנו את פרק א'. אני רוצה כבר כעת לכוון לתשומת לב להשוואה שבין פרקים א' וב'. נקודת השוואה הראשונה, 22 פסוקים. אקרוסטיכון של א' ב', עם שינוי, עין ופי. מעניין שבתנ"ך, הא' ב', לפעמים העין והפה מתחלפות בו, בסדרם, בכמה מקומות זה קורה. לא נעמוד על זה ועל מה המשמעות של זה. גם א' גם ב' התוכן הוא קינה. יש חלוקה לדוברים שונים. המקונן מדבר לרוב אורך הפרק, ובסוף הפרק, שלושת הפסוקים האחרונים, כף כף א' כב, בטעות כתבתי כאן כף כף א', אז זה גם כף ב', יש ירושלים פונה אל השם, ראה השם. בביטוי דומה. עד כאן לדמיון. הזכרנו עוד נקודת דמיון מפחת התוכן, ההתייחסות המרובה לעיר ירושלים. אבל, כשעושים השוואה, חייבים להתייחס גם לשוני. למה חשובה לנקודת הדמיון, נקודות הדמיון בשלב זה? כי קודם כל נקודות הדמיון מצביעות על כך שיש כאן יצירה אחת.
במחקר על איכה יש שאלה גדולה עד כמה חמשת הפרקים הם חמש קינות נפרדות שחוברו יחד או יחידה אחת שלמה. אני אלך בכיוון פה שמציע שיש פה יחידה אחת שלמה שמחולקת לחמש קינות, ואחת הראיות החזקות לכך זו העובדה שיש דמיון רב מאוד כרגע בין א' לב', בהמשך נראה גם דמיון לפרקים אחרים, אבל הדמיון הרב מצביע על יצירה אחת שמחייבת השוואה, מה שווה ומה שונה בין הפרקים השונים. אבל בפירוש זו יצירה אחת. ומכאן אני עובר לעוד מבט על בית א', רגע לפני שנעבור לבית ב'. שם השם. דיברנו בינתיים על מילה חוזרת, או בעצם קבוצת מילים חוזרות, וזה הפעלים הרבים של ההרס. אבל מעבר לפעלים הרבים של ההרס, יש כאן חזרה רבה על שם השם. באורך המזמור, אני פעם אומר מזמור, הראש שלי חושב כמזמור, זו קינה. אבל לאורך הקינה, שם השם מופיע 14 פעמים. 7 פעמים בלשון אדון, ו7 פעמים שם השם. זה הזכור רב מאוד. מדובר פה על קינה של אמונה. אמונה חזקה. המקונן כאן הוא אדם מאוד מאוד מאמין, אבל שבור מתוך האמונה שמובילה אותו להסתכל על המציאות ולשאול מה עשה פה הקדוש ברוך הוא, אני מאמין בו ותראו מה הוא עשה פה. אז תשומת לב אחת כאן היא לשם השם שמופיע פעמים רבות, בעיקר בבית א', אבל גם בבתים ב' וג'. נקודה שנייה, סימנתי פה כמה וכמה מילים בצבע, מילים שאני רוצה לחבר אל מקומות אחרים בתנך, לחבר אותם בצורה מנוגדת. מילים רבים שמופיעות, מילים רבות שמופיעות כאן, מופיעות במקומות אחרים בתנך, אבל באווירה אחרת לחלוטין. כאן הם אווירת קינה, מקומות אחרים אווירת שירה ושמחה, והכל טוב. אם פה מדובר על תפארת ישראל שמושלכת משמיים ארץ, ישעיהו בא ואומר, לבשי בגדי תפארתך ירושלים עיר הקודש, כי לא יוסיף יבוא בך עוד הראל ותמה. אבל פה אנחנו מדברים על קינה שהתפארת מושלכת, לא לובשים אותה, ובא בה הראל ותמה. ובתהילים אנחנו מוצאים, רוממו השם אלוקינו וישתחוו לאדום רגליו. וכאן אצלנו השם לא זוכר את אדום רגליו. ואם אצלנו מדובר על נאות יעקב שהשם לא חומל עליהם, אז במזמור פי ג' יש אויב שתוקף אותנו, והאויב אומר אשר נרשלנו את נאות אלוקים, ושם במזמור פי ג' זו תפילה להצלה שמסתיימת בהצלה. אז יש סכנה לנאות, נאות אלוקים, אבל אנחנו מתפללים וניצלים, ואצלנו השם לא חומל על נאות יעקב. ויחזקאל אומר הנביא, ביום הוא עצמך קרן לבית ישראל, ולך אתן פתחון פה בתוכם וידעו כי אני השם. קרן לבית ישראל. השם יצמיח את הקרן. ואצלנו השם גודע בחורי אף את הקרן. בספר שמות, הזכרתי קודם את הפסוק הזה, בשירת הים, ימינך השם לדרי בכוח, ימינך השם תרץ אויב, נטית ימינך תבלעמו ארץ. הימין של השם מצילה אותנו, והיא גורמת לכך שהאויב נבלע. אצלנו השם משיב אחור את ימינו. אצלנו השם בילה את ישראל ובילה ארמנותיה, לא השיב ידו מבליה. התיאור כל כך הפוך. הפסוקים הנוספים מספר שמו, הנה אנוכי בא אליך באב הענן. השם מתגלה באב הענן, במשהו נסתר, אבל הוא מתגלה בנסתר. השם גם מתגלה באש להבה. ואצלנו, השם גם מתגלה, אבל מתגלה בהרס שלו, בכך שהוא מאיב באפו את בציון, בכך שהוא מבעיר ביעקב כאש להבה שאוכלת סביב. ניתן היה להרחיב עוד ועוד ביטויים שכאלו, הבאתי רק מעט, אבל כמעט כל שורה כאן בקינה, מזכירה ביטויים שהופיעו מוקדם יותר בתנך, כביטויים חיוביים, ואצלנו זה חלק מהקינה ומההרס. י' א' עד י' ב', הבכי, האבלות, אומר על ימי בן עזר דבר מעניין, לא הלכתי בכיוון שלו, אבל הדברים שמעניינים הם מצד עצמם,
בפסוק י' זקני בת ציון ובתולות ירושלים בוכות, מתאבלות. בי"א י"ב ביארתי שהמקונן בא ואומר, קלו בדמעות עיניי. אבן עזר פה מבאר אחרת, הוא אומר שכל אחד מהזקנים של פסוק י' אומר, קלו בדמעות עיניי כאשר יזכור ימי רב בציון. הוא בא ואומר שדווקא קלו בדמעות עיניי זה לא דברי המקונן, אלא ציטוט של זקני בת ציון. עכשיו, הקינה, כאן רגע קורה בהערות, מישהו כתב פה על שריפת המגיעה של המלך ליהויקים. אז תראו, שריפת המגיעה של המלך ליהויקים שמופיע בירמיהו למדבב, יש שמייחסים את אותה מגילה למגילה הזו לאיכה, יש מחלוקת איך זה באיכה, האם שרף שני פרקים ואז ירמיהו כתב עוד פרק, לא ניכנס לכל זה. הייתי אומר שהכיוון המדרשי שהקינה הזו נאמרה עוד בימי הבית, לא, היא קשה מבחינת הפסוקים, זה לא מתאים לתוכן פסוקים, לפחות כנבואה, אבל אני חושב שהקינה הזו נאמרת באותנטיות לאחר החורבן. יש כאן אמירה ברורה שממש בסמוך לאחר החורבן נאמרת הקינה הזו, הבכי האותנטי הזה, התיאור המפורט, אבל באמת יש גם גישה אחרת בין הפרשנים, לא ניכנס ונרחיב בה עכשיו, רק מישהו כתב את זה בצ'אט, אז אני מתייחס. עכשיו, הבכי הזה, הקינה הזו, בזה אנחנו חותמים את בית א' ועוברים לבית ב'. בית ב', פסוקים י' ג' עד י' ז', זו הקינה עצמה, וי' ח' י' ט' זה הבכי, האבלות בעקבות הקינה. אבא ונראה את מה שיש כאן. מה העידך? מה אדמה לך, הבת ירושלים? מה אשווה לך, ואנחמך בתולת בציון? כי גדול קיים שברך, מי ירפא לך? יש כאן רצף של שאלות רטוריות. שלוש פעמים מה, ולבסוף מי. המקונן פונה לירושלים, והוא בעצם בא ואומר, את יודעת, לפעמים אומרים, צרת רבים חצי נחמה. אז אם יש עוד שסובלים כמוך, נו, אולי זה ינחם אותך. אבל הוא אומר, אין לי למי להשוות אותך, אין לי למי לדמות אותך, אני לא יכול להעיד בך, מה העיד, איך כלומר, להעיד בך, בכך שמה שקורה לך, קרה לאחרים, מה אדמה לך, אני לא יכול לדמות אותך הבת ירושלים, מה אשווה לך, לא יכול להשוות אותך לשום דבר, זה היה יכול לנחם אותך אולי, אם הייתי משווה אותך ליאסון אחר, טוב, קרה כבר, קורה שוב, לא נורא, יהיה בסדר, אבל אין, גדול קיים שברך, מי ירפא לך? אי אפשר לרפא אותך. נביאייך, שהיית אולי מצפה מהם לאיזושהי התייחסות ונחמה, הם חזו לך שב ותפל. נביאי השקל של סוף בית ראשון, שיש הרבה התמודדות איתם, בעיקר בספר ירמיהו, קצת גם ביחזקאל ובעוד מקומות, נביאי השקר האלו, חזו שב ותפל, ולא גילו על אבונך להשיב שפותך. הם לא באו וגילו לך את האבון שלך, והיו אומרים לך, תחזרי בתשובה, תשיבי בתשובה, וזה יציל אותך. זה ימנע את האסון, אם תשובי בתשובה, אבל הם לא גילו את אבונך. ויחזו לך מסעות שווא ומדוחים. הם הדיחו אותך בדבריהם. הכל היה מסעות שווא. שום אמת לא הייתה בנביאי השקר האלו. אז במקום שהם יסייעו בידך וימנעו את האסון, הם שותפים באסון. ועכשיו הוא בא ומתאר את התגובות מסביב. ספקו עלייך כפיים כל עוברי דרך, שרקו ויניעו שם על בת ירושלים. הזאת העיר שימרו כלילת יופי, מסוס לכל הארץ? כך אומרים עוברי הדרך שעוברים בצידי הדרכים ורואים את ההרס הנורא. ועוד תגובה שיש, פצו עלייך פיהם כל אויבייך. האויבים פצו את הפה, בשמחה, שרקו ויחרקו שן, אמרו בילנו, אנחנו הרסנו פה, כך הם אומרים. אך זה היום שקיווינו. מצאנו, ראינו, כלומר אויב אומר, הנה, הגיע היום שכיווינו לו, מצאנו אותו, ראינו את החורבן של ירושלים, איזה יום מצוין הוא בשבילנו. ונשים לב לשורש לבלע, כאן הבילנו עם דברי האויב, אבל המקונן אומר שמי בילע, לא האויב, השם בילע כל אומנותיה. אותו פועל מופיע גם בפיהם של האויבים שמייחסים לעצמם, את ההרס,
שהם בלעו את העיר, וגם המקונן אומר, זה בכלל לא האויב, זה הקדוש ברוך הוא. זו ההסתכלות העמוקה אל המציאות. וכאן בפסוק י' ז', המקונן חוזר להתחת האשמה בקדוש ברוך הוא. עשה השם אשר זמם, ביצע אמרתו אשר ציווה מימי קדם, הרס ולא חמל, וישמח עלייך אויב, הרים קרן צרייך. הביטוי הרים קרן צרייך, מזכיר את האמירה מוקדם יותר, שהשם פוגע בקרן בציון. אבל נשים לב לביטוי להרים קרן, מזכיר מאוד את מה שאנחנו אומרים כל בוקר בתפילה, וירם קרן לעמו. אבל פה שוב, כמו בפסוקים שהבאתי מקודם, הדימוי מתייחס דווקא לאמירה הפוכה ומנוגדת. בתהילים, קוף ממחת, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל, עם קרובו. יש קרבה בין ישראל לקדוש ברוך הוא. ומה שראינו בשיעור הקודם, ומה שעולה גם עכשיו, זה דווקא הריחוק. הריחוק הנורא בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. ואם בתהילים נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, אצלנו ראינו שהשליך משמיים ארץ תפארת ישראל. המילה ארץ היא מילה מנחה, והיא מופיעה פה 8 פעמים. פעם אחת, בדברי עוברי הדרך שאמרו שירושלים בעבר הייתה כלילת יופי מסוס לכל הארץ. אבל 7 פעמים הארץ מופיעה פה כביטוי לקריסה, לנפילה אל הארץ. השליך משמיים ארץ, הגיע לארץ, טבעו בארץ, ישבו לארץ, הורידו לארץ, נשפך לארץ, שכבו לארץ. כל ביטויים של נפילה אל הארץ. ולא הודו על ארץ ושמיים, לא נשגב שמו לבד. אז זה עוד ביטוי מאוד כואב למציאות הזאת. ובעקבות הקינה של י' ג' עד י' ז', של התיאור גם של מה שהתרחש, גם של התגובות מסביב של עוברי הדרך והאויבים, גם חזרה עוד לאחור לימי הבית לנביאים שחזו שב ותפל. המקונן עכשיו בא ואומר, צעק ליבם אל השם. הייתה צעקת לב אל הקדוש ברוך הוא, אז, שם, בזמן החורבן. ומיד הוא בא ומגיב בתגובה האישית הרגשית שלו. הוא בא ואומר לירושלים, חומת בציון, הורידי כנחל דמעה יומם ולילה. אל תתני פוגת לך, אל תדום בת עינך. קומי, רוני בלילה, רוני לרוב זה בלשון שמחה, ויש מעט מקומות בתנך שלרון זה גם לקונן, לשיר שיר עצוב. אז קומי רוני ולילה לראש השמורות, לראש כל אחת מן השמורות, תבכי שוב ושוב. שפחי כמים ליבך נוכח פני השם. ולמה? על מה תבכי? שאי אליו כפייך על נפש עולליך, העטופים ברעב בראש כל חוצות. שוב המקונן, בסוף הקינה, כשהוא מגיע לבכי ולאבלות, זה לא על מה שתואר לפני כן, אלא על הרעב. התיאור המוקדם יותר כאן, מי' ג' עד י' ז', זה שוב תיאור לאומי. הנביאים אל מול העם, עוברי הדרך שרואים את ירושלים, ואומרים, העיר הזאת הייתה פעם מסוס לכל הארץ, האויבים ששמחים על החורבן, השם הרס, לא חמל, הרים קרן צרייך, כל התייחסות כאן היא לדברים לאומיים, אבל בסוף, האבלות והבכי, זה על נפש עולליך העטופים ברעב בראש כל חוצות. לכן יש כאן ביטוי מרתק לנפש, שמנסה להביט באופן רחב על ההתרחשות הלאומית. בבית א', הרבה יותר, סליחה, כאן כתוב על הבית א', זה טעות לבית ב' פה, למעלה, טעות כאן בעניין, אבל בבית א', ההתייחסות הייתה מאוד להיבט של ההרס עצמו. כאן ההתייחסות כבר קצת יותר מקיפה לתגובות מסביב ולאויב ולהרים קרן צרייך, אבל עדיין ברגע שמגיעים לאבלות ולבכי, זה מהמקום המאוד מאוד אנושי ואישי על הרעב ועל הסבל הפרטי של עול עלייך. זה מוביל אותנו לבית האחרון. בבית האחרון המקונן כבר לא מדבר. מי שמדבר את זו ירושלים. בהתחלה זה עוד לא ניכר, זה ניכר רק בהמשך.
ההתחלה היא אמירה כללית שעוד לא באו מי הוא האומר, אבל ממשך הפסוקים שכאן בפנינו ניתן לראות את זה. ראה השם והביטה, למי עוללת פה? שוב שאלה רטורית. כמו האיכה שבהתחלה, כמו השאלות שראינו מקודם, מה הידך, מה אדם אלך, מה השווה לך? גם הבית השלישי, כמו שני הבתים הראשונים, פותח בשאלה, שאלה רטורית. למי עוללת פה? אם תוכן אנשים פריים עוללי טיפוחים, אם יארג במקדש השם כהן ונביא, איך קורה דבר כזה? שכבו לארץ חוצות, נער וזקן, בתולותיי ובחוריי נפלו וחרב. פה אנחנו רואים שהדובר הוא ירושלים, בתולותיי ובחוריי, בניגוד לאמירות המוקדמות יותר על בתולות ירושלים. כאן זה בתולותיי, העיר עצמה מדברת. הרגת ביום מפך, טבחת ולא חמלת. פעם שלישית שמופיע באמירה, הטענה שהשם לא חמל, רק שמקודם האמירה הייתה מפי המקונן, על זה שהשם לא חמל, ופה זו אמירה של ירושלים, פונה אל השם, לא חמלת. תקרח יום מועד, מגוריי מסביב. מגוריי זה או האנשים הגרים סביבי, או מגור מלשון פחד, מפחידיי, אלה שמפחידים אותי מסביב, אתה השם קורא אותם, כמו יום מועד, כמו שביום מועד אתה קורא לכולם להתאסף בירושלים, ככה אתה קראת עכשיו לכל אויביי מסביב, לבוא ולפגוע בי. ולא היה ביום אף השם פליט ושריד, אשר טיפחתי וריביתי, אויבי חילם. האויב קילה את אלה שטיפחתי וריביתי, את הילדים שלי. וזה מתחבר לפסוק כף, אם תוכן אנשים פריים עוללי טיפוחים, דיברנו מקודם גם בבית, גם בבית בית, על הרעב הנורא, על המוות ברעב. כאן יש תיאור של מה קורה אחרי שהילדים מתו ברעב. וזה התיאור המזעזע יותר מכל. אם מקודם היה תיאור של גסיסה ומוות של ילדים, פה יש תיאור של האימהות שחיבקו את הילדיהם, אוכלות את בשר הילדים לאחר מותם. הקינה הזו של פרק ב' היא הנוראית יותר מכל שאר הקינות של איכה. והיא מתארת בלי, הייתי אומר, בלי סוס, בלי עידון את המצב הנורא בירושלים. וזה מוביל אותנו להשוואה בין פרק א' לפרק ב'. אז האמת היא שהכנתי פה השוואה ארוכה מאוד, שלא נספיק לעמוד על כל ההשוואה. נעמוד ממש בקצרה, פרק א' וב' שניהם, שלושת הפסוקים האחרונים, ראה השם. זו הזעקת הכאב החותמת את שני הפרקים. תראה אותי. אבל בפרק ב' זה הרבה יותר קשה. אם בפרק א' החתימה היא, אשר עוללת לי על כל פשעי, כאן העולל, זה לא מה עוללת לי, זה הביטוי, משמעות אחרת של עולל, זה התינוקות, עוללי טיפוחים. ובבית א' הוא חותם, פרק א', סליחה, פרק א' חותם, בבקשה מסוימת. תעולה למה כאשר עוללת לי, תפגע באויבים. בית ב', אין שום יכולת לדבר על תפגע באויבים. זה סמוך כנראה, ומיידי לאחר החורבן, זה רק בכי. אין כאן אפילו בקשה לפגוע באויבים. והראה השם של בית, של פרק א', שופיע שלוש פעמים, זה ראה במובן שונה מפרק ב'. בפרק א' הראה, זו בבקשה, תראה אותי. תפסיק את הסתר הפנים. זו בקשה, אני רוצה תוצאה. ראה את עוני, ראה שהייתי זוללה, ראה קיצר לי, תראה את הסבל שלי. בפרק ב' זה ראה כשאלה רטורית. ראה למי עוללת פה. זו התחה, זו לא בקשה. ראה את עוני, ראה הייתי זוללה, ראה קיצר לי, זו בקשה, תראה את הקושי. אבל ראה למי עוללת כה, זו התחת האשמה. וכאן באמת אנחנו רואים את ההבדל בין הקינה ובקשה של פרק א', לקינה והתחה של בית ב', של פרק ב'. שפרק ב' מחריף עוד יותר את התיאור. כך גם אין מנחם לשראינו בפעם שעברה בבית בפרק א', אין מנחם, אין מנחם, אין מנחם. האין מנחם בעצם, זה נאמר, בריחוק מהחורבן. היה חורבן, עבר זמן, ואף אחד לא מנחם אותי. אבל בפרק ב' לא זכר, לא חמל, לא חמל, לא חמלת, זו התייחסותו הרבה יותר עמוקה בתוך החורבן עצמו, בסמוך לחורבן. לא שאתה לא מנחם אותי, אתה לא חמלת עליי.
בפרק ב' המקונן עוד שקוע עמוק בתוך ההרס. בפרק א' הוא כבר קצת יותר רחוק, פחות מאשים, הוא יותר מחפש נחמה ולא מוצא אותה, אבל הוא כבר מחפש את הנחמה. ובעצם פרק א' מדבר על קוצת החורבן לאחר זמן. בפרק ב' זה תיאור החורבן בסמוך לו. כך גם הצר והאויב, מילים הלכות בשני הפרקים. בפרק א' הצר והאויב זה האויב. בפרק ב' יש שני אויבים. גם האויב הרשע מבחוץ וגם הקדוש בו. השורה השנייה כאן בפרק ב' דרך קשתו כאויב, השם דרך קשתו, ניצב ימינו כצר. היה השם כאויב. שלוש פעמים, פעמיים כאויב, פעם כצר. זה נוקב ללא ספק הרבה יותר. וכך גם ביטויי הכעס. פרק א', יש פעם אחת ביום חורון אפו. בפרק ב', ביום אפו, ביום אפך, ביום אף השם, באפו בחורי אף, בזעם אפו בחמתו ועברתו. גם הרעב מוזכר בפרק א' ובפרק ב'. פרק ב' הוא הרבה יותר נוקב, זה הרעב של הילדים. פרק א' זה הרעב של העם, של הזקנים. רעב הילדים הוא קשה הרבה יותר. מי הפוגע? פרק א', הפוגע זה האויב, זה לא הקדוש ברוך הוא. יש מעט אזכורים גם שהשם פוגע. אבל בפרק ב' לא יכולתי להביא את כל הפסוקים של הפגיעה, הבאתי רק את הפעלים של הפגיעה. כל הפעלים בצד שמאל, כל אחד מהם הוא משפט שלם, שהשם פוגע בנו. ואילו בפרק א', יש משפטים שהשם פוגע, אבל יש לא מעט משפטים שהאויב פוגע. עוד יותר מזה, זה צידוק הדין של פרק א'. בפרק א', יש אמירה ברורה, השם פגע בנו כי אנחנו אשמים. חטא חטאה ירושלים, צדיק הוא השם, כפי הוא מריתי, נהפך ליבי בקרבי כי מרו מריתי, ועולה למה כאשר עוללת לי על כל פשעי. בפרק ב' אין צידוק הדין, יש משפט אחד, דרך אגב, שמזכיר שיש, בוח, שיש כאן חטא, כשיש האשמה של הנביאים שחזו שווה תפל, ולא גילו על אבונך. הנביאים לא מילאו את אחריותם לגלות לנו את האבון שלה. האבון מוזכר כאן לא כצידוק הדין, אלא כהאשמה על הנביאים שלא הצילו אותנו מהחטא שלנו. ובכך אנחנו בעצם חותמים פה את הפרק ואת ההשוואה לפרק הקודם. הפרק שלנו כאן הוא פרק שהוא קינה והתחה כנגד הקדוש ברוך הוא. גם המקונן מתיח וגם ירושלים מתיחה. מעברים פה מהלאומי לאישי, אחרי שמבטאים באמת את הספונטניות של הזעקה, של התגובה המיידית, שירמיהו מצד אחד רוצה להסתכל במבט לאומי כנביא, אבל הוא לא מסוגל להתנתק ממה שראו עיניו בחורבן, מההיבט האישי. וכך גם ההשוואה בין הפרקים, השוואה מאוד קשה בין התוצאות החורבן לאחר זמן, לעומת התיאור הסמור. איכה ישבה בדד הבדידות, לעומת איכה השליך משמיים ארץ, ההרס עצמו. הקינה לריחוק מהשם זה בית א', היה חורבן נוראי ואנחנו רחוקים. בבית ב', זו הקינה על עצם החורבן, בדגש על הרעב של העוללים. בית א' עוסק בנתק מהשם, ובית ב' עוסק בחורון של השם, בפגיעה שלו. ובעצם יש כאן פער בין קינה, שיש בה מידה קטנטנה של בקשה, אבל מידה של בקשה, לבין קינה והתחה. ההתחה הזו דורשת חשיבה תיאולוגית. אבל מעבר לחשיבה התיאולוגית, אני חושב שקודם כל, התגובה הראשונית הזו, לראות כזו התחה של נביא בקדוש ברוך הוא, אני חושב שהיא צריכה לעורר חשיבה לא פילוסופית תיאולוגית, אלא קיומית, על הלגיטימציה, שבביטוי כן ואותנטי של רגשות לקדוש ברוך, כלפי הקדוש ברוך. ויש פה לגיטימציה ברורה לכנות בעמידה של אדם מול השם. ואם הכנות היא התחה, אז היא תהיה התחה. אבל ירמיהו כותב את זה לא רק כי לו כנביא יש זכות לומר את זה, אלא כי לו כנביא יש אחריות ללמד לדורות את עולם הרגש של האדם מול השם. אז אני מקווה שאף אחד לא יהיה במצב שבו הוא צריך להטיח כלפי מעלה, אבל להטיח מתוך אמונה, זה משהו שירמיהו עושה כאן, ולכן שם השם מופיע כל כך הרבה פעמים בפרק, כי זה פרק שהוא כולו אמונה,
וכולו גם התחה מתוך אמונה כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל הוא לא הפרק האחור. ובפרקים הבאים מתחילה גם תפנית, מתחיל גם שינוי מסוים, שמוציא אותנו מתוך האסון הנוראי של פרקים א' ב', למקום קצת, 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 יותר ממבט קדימה, ועם ציפייה כלשהי לשינוי אל העתיד. אז כל טוב, זה הפרק הקשה שהסרתי מראש, מאוד קשה, ובעזרת השם, שבוע הבא נתקדם אל מקומות מעט יותר טובים. כל טוב, שלום שלום.